בחרה לעצמה, נוחה בחרה לעצמה 3 חבילות, נכון? חבילה ראשונה, בקבוק וקלמר. בואו נראה מה היא קיבלה בחבילה הראשונה. קיבלתי עפרונות. וואו, אוקיי, עפרונות. על העפרונות מצויר, מה מצויר פה? כדור פורח. זה... מצלמות. לא, זה לא מצלמות. מה זה? זה מיקרוסופט. מיקרוסקופ. יש לנו 1, 2, 4, נכון, כי זה 1 של זוהי, ו2 של חברים, ו1 של נוגה. יש פה גם... עטים. לא, זה לא עטים. עיפרון. עיפרון. יש פה עט לקרין, כן. מה עוד יש בפנים? שובר. תוציא. מה זה? מחקים. תראי את המחקים. המחקים בצורה של כדור פורח. ודבק צבעוני. תראו איזה דבק מגניב. עכשיו אני אבדוק את הכנף שלי. עכשיו בא בקבוק של נוגה. איזה פתיחה. יופי, תפתחי. האם זה נוח לך לפתוח? לא לשתות, עוד לא שטפנו אותו, מעולה. ודבר אחרון זה קלמר. קודם, אבל קלמר זה כבר אחרון. ועוד קיבלנו קוד קופון, עוד 15% הנחה לקנייה הבאה. ועל כל החבילה הקודמת שפתחנו, שכחנו להגיד מחיר. זה היה 260 שקלים. וואו! עכשיו תראו, זה קלמר 3 תאים, שפה אפשר לסדר עפרונות, פה אפשר להכניס כל מיני דברים. 2 תאים בעצם. 2 תאים שהם מתחלקים ל1, 2, 3, 4. נהנית מהחבילה? כן. מה צריך להגיד? תודה. בבקשה.